13 שנה נכנסת לחיינו, אושר כזה לא ידענו מימינו. אחמדי מושלם, אין אותו בכל העולם. שמהיום ולעולם חייך ילווה המזל, ורק לטובה שתמיד תדע, דרכך, הצלחה, בריאות והרבה אהבה. ישי, היום בו נולדת הוא היום שבו אלוהים החליט שהעולם לא יכול להתקיים בלעדיך. בכל שנה יש יום אחד, יום חשוב ומיוחד, יום שמח, יום כתום, זה יום הולדתך היום. היה כמו הטבע הרחב אופקים, כמו העץ הכה שורשים, כמו ציפור תמיד חופשי, כמו השיר צעיר ונצחי. תמיד תזכור שהכי בריא זה לאהוב, ושאת חייך ילבוא הרבה מזל ורק טוב. מזל טוב, מאחל לך המון אהבה, נחת. יש פה איזושהי הקדשה שהתבקשתי לקרוא לך, אני אקרא את זה. אז בכל רגע בחייך אתה מצטיין, כאח, כתלמיד, כחבר או כבן, עד 120 ומזל טוב בעתיד. זכור שאנחנו אוהבים אותך תמיד. רצינו לאחל לך שתמיד השמש תחייך אליך, הקשת תגן עליך, הגשם יבכה בשבילך, שהפרחים יפרחו למענך, ורק המזל הטוב ילווה את דרכך. הצלחות רבות, היסוסים מעטים וכישלונות אפסיים, שתדע להבחין בין רע לטוב, בין אח רחוק לשכן קרוב, ותמיד תזכור שהכי בריא זה לאהוב, נכון? בכל גיל ובכל שלב, גם בקיץ וגם בסתיו. יום הולדת זה אומר שהשנים עוברות מהר. שלעולם לא תזדקן אלא רק תתבגר ברוב הדר ופאר, שתמיד תהיה צעיר ומאושר בכל רגע ועד כמה שאפשר. בלהצחיק את כולם אתה פשוט אלוף, כי כל יום איתך זה ממש סוג של כיוף. ילד חברותי מדהים, אך לפעמים קצת חצוף, ובכל זאת אותך אנחנו אוהבים בטירוף. אז הרבה מזל טוב. אני אישית לא מכיר אותך, אבל כבר צחקתי מהסיפורים פה עליך, אז תמשיך להיות כזה גבר גבר. ביי, תודה. שלום, ישי חוגג בר מצווה, בא להופעה שלי, ואני רוצה לאחל לך מלא מלא מזל טוב ומלא בהצלחה בהמשך. עכשיו אתה הופך מילד לנער וכל החיים לפניך. תהיה ילד טוב, תלמיד טוב, בן אדם טוב, אתה נראה לי כזה מתוק שאני לא צריכה לתת לך שום עצה. שיהיה לך מלא בהצלחה ומלא מזל טוב. את כל המזל שאפשר להרגיש בעולם, את כל האושר, את כל העושר, בעזרת השם תעשה את הצליח, תגדל להיות, לעשות את החלום שלך, לעשות בחלום שלך, מה שקורה לי כל כך מופעל לבד. בעזרת השם עד 100 שלום לישי המתוק, אני רוצה לאחל לך המון מזל טוב, בריאות, נחת ואושר. הבנתי שיש לך בר מצווה, אז אל תשכח גם להניח תפילין, דבר מאוד חשוב שיגן וישמור עליך, ונאחל לך רק טוב, שפע, השם ישמור אותך, מעין הרע, פגע רע, כל צרה, כל הברכות וכל הישועות, רק בריאות ורק מזל, אמן. ישי, גיל ההתבגרות קצת לא מוגדר ומבהיר. עולם הילדות, עולם הבוגרות, מה מביניהם אתה מתחיל? אך אם תדע לנצל את המצב באופן יעיל, תהנה משני העולמות במקביל. לא יאמן איך זה קרה כל כך מהר שהפכת מילד לנער בוגר. קשה להאמין איך הזמן עבר, אך עובדה, ישי, אתה 13 כבר. אני מאחלת לך בריאות הנפש והגוף, המון בהצלחה. ממני, מאיה, מזל טוב. לישי המתוק, המון המון מזל טוב, אושר, אושר גם חשוב, והכי חשוב זה בריאות, שתגדל לעשות מעשים טובים ודברים טובים, ומי ייתן ונזכה בחתונתך, אמן ואמן ואמן, אמרו אמן. אמן. תודה רבה, נשיקות, אוהב אותך מכל הלב, עד שרק תהנה. אתה שינית את חיינו, כאילו לא שלנו, חיינו של המשפחה. חיינו. הבאת לנו אור, שמחה, אושר והמון אהבה. הרבה ברכות לך נאחל מכל הלב, שעליך בכל רגע רק חושב. כתבת מכתב, תמיד תזכור ולעולם אל תשכח שאנחנו אוהבים אותך כל כך. ישי, בנוסף לכל, יש לך קול ענק. אתה גדול. יש לך שירים מדהימים. זה לא ישי לוי, אסי. זה לא ישי לוי. אז זה ישי. והשני. תודה ישי. ישי התותח. היום אתה חתן הבר מצווה, ועוד תקופה בחייך לסיום ההקרבה. אז לך נאחל בהמון אהבה, שתגדל ותהיה לאיש נעים, שיהיו בך כל המידות הטובות, ושבכל עשייה שלך תקצור רק הצלחות. שתדע להבין ולקבל דעתו של כל אחד,
ובכל זאת תדע שבך יש משהו מיוחד. כי היום אתה נכנס לעולם המבוגרים, עולם שמחייב הרבה ויתורים. כל דבר תידרש לשקול ברצינות, ואת הדין תצטרך לתת אם תעשה שטות. נאחל לך את כל הטוב שבעולם, שתרווה נחת לכל אדם, שתישאר מקסים מלא שמחה, ולכל מי שנזקק, המשך להושיט את ידך. שבכל אשר תפנה תדע רק ברכה, שכל חייך תצלח דרכך, ושהשם תמיד יצעד לצדך. לכבוד חגיגת הבר מצווה, לבחור, החלפת, תקבל כצידה לדרך במתנה עצה וברכה. עצה וברכה על כל שנה. שנה ראשונה. אל תדחה למחר את ההנאה שיכולה ליפול בחלקך היום. תמיד נסה להוציא את הכי טוב גם מהמצב הכי גרוע. 2. תדע תמיד לשמור על שמך הטוב, כי זה הנכס הכי חשוב שיש לך. שיהיה מזל טוב, המון המון הצלחה והאהבה. מזל טוב. תזכור באמת כאילו למצות את החיים ולטפח שאיפות גדולות, אבל לדעת ליהנות גם מהדברים הקטנים, זה חשוב. אנחנו לדוגמה נהנים מהדברים הקטנים. לקבל את האכזבות והכאבים כחלק בלתי נפרד מהחיים, ולדעת לראות במשברים כהזדמנות להתפתח וללמוד. 5. ללמוד את סוד הקשב. לפעמים ההזדמנויות הטובות נוקשות על הדלת בשקט בשקט. 6. תמיד תהיה אמיץ. ואם אתה לא כזה, העמד פנים, אף אחד לא יבחין בהבדל. 7. זכור שרק האנשים שלא עושים שום דבר הם אלה שאף פעם לא עושים טעויות. אוהבים אותך, המון נשיקות, בריאות, הצלחה, ורק בשורות טובות, אמן. 8. אל תפחד מבעיות גדולות, מאחוריהן מסתתרים אתגרים גדולים. אל לשאוף למצוינות, לא לשלמות. בהצלחה. הספק הקטן מוביל לניצחון גדול. אל תזלזל בכוחה של מילה טובה או מעשה טוב, ואל תחכה לרגע שבו תזדקק להם כדי לדעת כמה הם שווים. 12. נסה ליהנות מכל רגע לפני שהוא חולף. זה לא אומר שאסור לשאוף ליותר, אבל צריך לשמוח גם על מה שיש. 13. אף פעם אל תפסיק להתלהב. הגישה החיובית מניעה את החיים. תאמין לי. תדע לחייך הרבה וכמה שיותר. החיוך לא עולה כסף, וערכו לא יסולא מפז. 14. תזכור שאולי לכולם אתה סתם עוד אדם בעולם, אבל בשבילנו אתה כל